כבר חלקתי איתכם את ההתלהבות הגדולה שלי מהפתיחות החדשה למוזיקה הערבית והמזרחית, לנגנים החדשים הצעירים שמנגנים בכלים כמו עוד וכינור ודרבוקות, ועושים את זה ברמה מאוד מאוד גבוהה. חלקם ספרדים, חלקם אשכנזים, חלקם ערבים, חלקם יהודים, ומשהו תרבותי מדהים מתרחש בארץ בהמון המון תזמורות ומקומות אחרים. ואחד מהדברים האלה זה תזמורת פרקת אל נור, שיש לי העונג לשוחח עם המנצח המוזיקלי של התזמורת, אריאל כהן. שלום לך אריאל. אהלן קובי. ברוך תהיה ותודה רבה שאתה משוחח איתי. אנחנו למעשה מדברים על ארבעה מפגשים שאתם מדברים על, לדעתי, המוזיקה הערבית הקלאסית, המוזיקה הקלאסית של מבחינתי זה צריך להיות בכל המוזיקה, המוזיקה הזאת, כי באמת היא מוזיקה קלאסית ברמה הכי גבוהה שיש. ואנחנו מדברים על תחילת המאה ה-20, כן? אתם עושים ארבעה מפגשים שאתם מספרים על התקופה הקסומה הזאת שיש בה קולנוע והשפעות מהמערב ותזמור גדול וכל הדברים שמסביב, ופשוט רק נגיד שמות כמו עבד אל-והאב, אום כולתום, פריד אל-אטרש, ואתה במפגשים האלה, אתה מנחה את המפגשים, נכון? נכון. אז איזה מין, קודם כל, זה הקהל, מה הוא רואה? קונצרט או זה מין מופע קטן כזה שהקהל מגיע? אז תראה, זה כמו שהתחלת להגדיר את זה, המפגש הראשון הוא באמת מפגש שככה גם קוראים לו, איך הכל התחיל, מאיפה הכל התחיל. המוזיקה הקלאסית הערבית, ואהבתי את הדגש שאמרת על הקלאסית, כי היום אנחנו רגילים במושג, להשתמש במושג מוזיקה קלאסית, רק על מוזיקה קלאסית מערבית. אבל מוזיקה קלאסית יכולה גם להיות מוזיקה קלאסית מזרחית, / ערבית, איך שלא נרצה לקרוא לזה. יש שם חמור מוזיקה קלאסית. מבחינתי זה הולך ביחד. אני בא לי על מוזיקה קלאסית, אני עושה שפל, ויש גם עבד אל-והאב, ויש גם בטהובן ובאך, וזה בסדר מבחינתי. בדיוק. זאת הגישה שצריכה להיות, וזאת הגישה שאנחנו מנסים גם להעביר. גם בתזמורת שלנו, לקהל שלנו בקונצרטים, ובמיוחד בסדרת המפגשים הללו. אז בסדרת המפגשים הללו יהיה לנו חוויה של לא רק איזו הרצאה מנותקת כזאת, אלא אנסמבל נגנים מפרקת תנור, נגנים שלנו יהיו בכל ארבעת המפגשים. זה במוזיאון לאומנות האסלאם. נכון. ששמעתי זה מקום שחייבים לבקר בו, אני עוד לא הייתי בו. אתה חייב לבקר בו בלי כל קשר. כן. זה מקום מדהים שכל מי שמחובר לתרבות, אני קורא לזה התרבות הישראלית המקומית, לא ערבית ולא אסלאם, זה פשוט המקום שלנו, זה הריח מהאדמה המקומית שנולדנו, אנחנו וההורים שלנו. אז צריך להגיע למקום הזה בלי כל קשר, אבל במיוחד עם הסדרה הזאת שנקראת טלב. ארבעת המפגשים הראשונים הם הרצאה. איך נקראת? טרב זה המובן המילולי, זה תחושת הקטם שהמאזין חווה בזמן שיש את המוזיקה הקלאסית הערבית וההתעלות שהוא חווה מזה. אז בארבעת המפגשים האלה יהיה גם הרצאה שתזכור ממש את המוזיקה הערבית מהשלבים הראשונים שלה ועד השלבים המתקדמים, עד שמגיעים לסרטי הקולנוע המצריים, שפתאום רואים שם רקדניות בלט ומוזיקה בסטייל של... כן, וכולם לבושים כמו אמפרי בוגארד כזה, וזה בכלל... כן, וצריך לזכור שאנחנו מדברים על מצרים בשנות ה-30 וה-40, והאומנים הגדולים שם, כמו אום כולתום ועבד אל-והאב, הם היו מוסלמים, ועם קשר גם עמוק לדת. יש שם תהליכים שהם היו תהליכים חברתיים, תהליכים תרבותיים, וארבעת המפגשים האלה יזכרו בעצם בצורה כרונולוגית את התפנית שהתחילה המוזיקה הערבית מאיזה הרכב קטן של 3-4 חברים ועד לתזמורת של 35-40 נגנים. תגיד, יכול להיות, אני יש לי איזה תיאוריה, התיאוריה שלי אומרת ככה, איפה שתרבויות נפגשות, תרבויות שונות, כשהן נפגשות, הן מייצרות קנון מדהים. זאת אומרת, גם כשאנחנו מסתכלים על המוזיקה הקלאסית, כשיש השפעות מזרח אירופאיות ופנימיות שנכנסות מכל מיני צוענים וכאלה, פתאום זה נהיה קנוני ופצצתי. ואותו דבר במוזיקה הערבית, ברגע שיש השפעות גם הערביות וגם ערביות מכל מיני כיוונים, פתאום נוצר איזה משהו, נכנס את הרומבה, נכנס איזה משהו, הפסנתר פתאום בפנים. זה נכון שכששונים נפגשים, המוזיקה היא טובה יותר? תשמע, אני לא יודע אם להגדיר את זה טובה יותר, אבל היא בהחלט מעניינת יותר.
כי אם לא יצויר שתנתק לי עכשיו את הגיטרה או את הפסנתר מיצירה מפורסמת של עבדל והב, זה יחסר לי. ברור. זה יחסר לי. ואפילו שכביכול הגיטרה החשמלית והפסנתר והטרומבון שנמצא שם, הם לא הטבעי. זה לא הפוזיציה הטבעית שלהם לנגן את המוזיקה אבל הזאת. אבל התזמורות הגדולות למעשה זה סוג של העתקה מהמוזיקה המערבית. היו בהתחלה רק תזמורות קטנות. הרעיון הזה של לעשות את זה בגדול, זה בא מתזמור, נכון? או שאני טועה? תשמע, זה הגיע, אין ספק שבמוזיקה המזרחית היה תהליך כזה של ניסיון לחיקוי של אלמנטים שקיימים במערב. זה גם בקולנוע, זה גם בנראות על הבמה של תזמורת, אבל עדיין הפוך, יש לזה... וגם הפוך. וגם הפוך, אבל עדיין יש לתרבות הערבית, המזרחית, את המילה שלה בהקשר לאיך שהיא מתיגה את הדברים. זה אולי דומה קצת, כי אתה רואה גם פה וגם שם את הנגן עם חליפה ועניבת פפיון כזאת, וזה כביכול נראה אותו דבר, אבל הגישה היא שונה לחלוטין. ועל הדברים האלה אנחנו מדברים בסדרה, והמפגש החמישי, שזה המפגש מסכם, הוא בעצם קונצרט מלא של כל התזמורת שלנו. 20 נגנים עם סולן מדהים, ממון זויות שישיר ממיטב המוזיקה הקלאסית של מצרים, מעבדל ואהב, פריד אל אטרה, שום וכולסום, כן, על זה הדרך. כתוב לי פה בתחקיר שאתה חרדי בן 32. ככה אומרים. אז איך, אז כאילו, מאיפה הגיע החיבור שלך למוזיקה הערבית? תשמע, אני נולדתי וגדלתי לתוך המוזיקה הזאת. זה לא חיבור שגיליתי אותו עם הזמן. ההורים שלי נולדו במרוקו, עלו עם התרבות המרוקאית והשפה, זאת אומרת, אני דובר את השפה המרוקאית מגיל ינקות, נקרא לזה. ואיפשהו בגיל 8 כזה נחשפתי למוזיקה מצרית, ליום בקולטום, עם תאומרי, הכי בנאלי שיכול להיות, אבל נהיה לי כזה בום, ואמרתי, אוקיי, זה הדבר שאני רוצה לשמוע. וזה שאום כולתום הייתה אישה, זה לא הטריד אותך? שאום כולתום הייתה מה? אישה. בכלל לא הטריד אותי. האמת, זה גם לא הטריד אותה, שהיא הייתה אישה. עבר פה תהליך, שאנחנו נדבר על התהליכים האלה, גם במפגשים האלה, וחשוב שאנשים יכירו. תשמע, המוזיקה המזרחית עברה תהליך מאוד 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 מאוד, נקרא לזה פורץ דרך במאה השנים האחרונות. מאיזה משהו דתי, משהו של תפילה, משהו שרק גברים עושים אותו, פתאום עומדת אום כולסום על הבמה, והיא לא סתם איזה זמרת, היה לה כוח פוליטי, היה לה כוח תקשורתי, היא הייתה אישיות מכרעת במצרים, לאו דווקא מבחינה מוזיקלית. אז היה פה איזה תהליך מאוד מעניין שקרה, ואנחנו נדבר גם עליו. מה היצירה הקלאסית הערבית שאתה הכי... שהיא הקנון הכי גדול שלך מבחינתך? למה אתה תמיד חוזר? אבל אם אתה שואל אותי על מה זה יכול להצביע ולהגיד, זה משקף את המוזיקה הקלאסית הערבית עם כל שינוייה ועדיין להישאר מסורתית, כי זו נקודה מאוד חשובה. שהיא תהיה מחודשת ומעניינת ושילובים, אבל עדיין שהיא תהיה מסורתית, שלא תאבד את הרוח של הדברים. אני חושב שיש יצירה שקוראים להם מהר אל-חלד, הנהר הנצחי, שהלחין מוחמד עבדל והב. בעיניי זה שיר שמשקף את כל תרבות המוזיקה הערבית של המאה השנה האחרונות, ממש בשיר אחד. אני השיר אחד שאני תמיד חוזר אליו, על השן מליש רירק תלנדם. זה פריד, אני חושב, פריד אל אטרש, אתה תמיד חוזר לשם. עכשיו, אתה הבאת לנו מוזיקה להשמיע, מה אנחנו הולכים לשמוע כרגע? אז במקרה, לא ידעתי שאתה הולך לשאול אותי את השאלה הזאת, אבל הבאתי לך את הקטע המוזיקלי של נער אל חלד, השיר שדיברתי עליו מקודם, הפתיח המוזיקלי שלו, בביצוע שלנו, של פרחת תנור, באחד הקונצרטים, לדעתי בשנת 2015. קונצרט שהיה דווקא קונצרט מדהים, היה קונצרט בירושלים לקהל חרדי, אוהב פיוטים, אתה רואה קהל חרדי שסניק, ששומע את כל השירים של אום כולסום ועבדל והב, ומוחא כפיים ומכיר אותם. מהמם ומרגש. אז אני מאחל לכם המון בהצלחה בלהנחיל את התרבות היפיפייה הזאת, שבמילא כבר נמצאת בלב, רק צריך לטיפה להוציא אותה החוצה. ברוך תהיה ושבת שלום ומבורכת לך. שבת מבורכת. פרקת אל נור. Thank you.
פייקת אל נור.